הייתי צריך לדעת אחרי בצקים אחד מה יהיה. כולם אמרו לי להיזהר, אבל לא האמנתי להם. יש לו עיניים טובות בסך הכל. בהתחלה הרגיש כאילו היו לו כוונות טובות. ואז זה קרה. קבענו שעה, בדקתי שהוא ביוג'י, באיזה חדר, איפה בדייזי, והגעתי, והוא היה שם, והוא אמר, צריך לחשב גזירה בכפיפה. אז התכופפתי. מדי סמסטר, כ7 מתוך 10 סטודנטים מוצאים עצמם קורבנות של מבחנים קשים ומוצקים. עזרו לנו לעזור להם. לתרומה של 10 שקלים, שילחו טנזור ל-2020. הצילו עוד היום מועד ב' של סטודנט. וכתבת מבחן כמו שאתה כותב, אתה אכזר ורשע ומגעיל וסרטט הגופים. זה כאילו שכחת, באמת ששכחת מה זה להיות פה סטודנט. ובפנים אני מת